שלום רב, שנת 2003 כבר החלה, החורף בעיצומו, ואנחנו מתעכבים לרגע בכדי לסכם את שנת 2002. היו עמנו, צפייה מענה. לפני שנעבור לכתבה הראשונה, בואו ונצפה במקבץ אירועים מהשנה האחרונה. חזון התחדשות הקהילות במועצה האזורית הגליל העליון היה הנושא המרכזי בשנת 2002. אנחנו ליווינו את התהליך משך כל השנה. בואו נצפה בכתבה כפי שערכנו אותה. בבקשה. מתוך המשבר העמוק, שרויים הקיבוצים, עלתה הכרה אצל רוב קיבוצי המועצה שהקמת השכונות הקהילתיות יחד עם השינויים בקיבוץ ויישום החלטה 751 בנושא שיוך דירות, אינם קריטיים לעצם קיומם כבר בעתיד הקרוב. למעשה, שנת 2002 מצטיינת בכך שרוב קיבוצי המועצה עוסקים זה מכבר בהרחבות קהילתיות או בשיוך הדירות. בקיבוץ ניר, תנופת הבנייה תופסת תאוצה לאחר תקופה קשה של חוסר הצלחה שיווקית. לראשונה התבצע תהליך גישור ובניית הסכמות בין הקיבוץ והנקלטים החדשים על בסיס ניהול הוועד המוניציפלי המשותף. צוות מצומצם של המועצה האזורית בראשותו של אביו ביאלי כתב מודל לבניית ועד מוניציפלי שישמש את הקיבוצים בהקמת הוועד שלהם בעתיד. מתברר לנו שתוך כדי זה שהקמנו את הוועד המוניציפלי, שיש הרבה שאלות. יש הרבה שאלות שאין תשובות. לא, אפילו החברי משק היו, למשך השנים, הם לא ידעו כמה מחייבים אותם על מים. הם לא ידעו כמה מחייבים אותם על נוי. הם לא ידעו. פתאום שבימים החדשים, אומרים חבר'ה, אם אתם בונים, אם בונים יחד ועד מוניציפלי, אני רוצה לדעת כמה אני משלם. אני לא משלם סתם. אני רוצה לדעת למה אני משלם. ואז פתאום גם חברי הקיבוץ רוצים להבין למה הם משלמים. נוצרה דינמיקה שבהתחלה הייתה קשה, הייתה בעייתית, היו סכסוכים, והיה תחושה של איבי, של חוסר הבנה אחד השני. תוך כדי תהליך הגישור, הדברים התבהרו, כל נושאים עלו על השולחן, קיבלנו הסכמות רחבות, והיום יוצאים בדרך כאשר יודעים שיש חיבור בסיסי טוב בין הקיבוץ הישן ובין המשתכנים החדשים. ועד כזה פועל גם בקיבוץ מלכיה, הנמצא גם הוא בתנופת בנייה של שכונה קהילתית חדשה. מסתבר שהשינוי ופתיחת האופציה של קרקעות הביאה את הבנים שעזבו לרצות לחזור הביתה. אני באופן אישי לא חשבתי אף פעם שאני אחזור לפה. אף פעם. וגם ההחלטה של לחזור היא הייתה כמעט מעכשיו לעכשיו. אני לא חזר לקיבוץ, אני לא חלק מהקיבוץ. חזר למקום. את המקום תמיד אהבתי ותמיד... את המקום ואת האנשים. נכון שהרבה כבר הלכו מפה, מקווה שזה ישתנה קצת. אני מניח שזה הדברים שהם מאוד מדאיגים, גם מה יהיה ביחס לקיבוץ, איך זה יראה קיבוץ שהולך ומזדקן וכמעט אין פה כבר, כמעט אין פה כלום.
הפנייה לבנים נעשתה על ידי מובילי התהליך ביצירת הזדמנויות כגון כנסים שעשה כל קיבוץ עם בניו, במלכיה, בשדה נחמיה, במשגב עם, במנרה ואחרים. ואכן הבנים מצביעים ברגליים. השיקול הוא שזה אפשרות, לא מה יהיה בעתיד, אלא שעכשיו הבית הזה הוא נותן אפשרות לקנות בית, אפשרות שאני לא יכול להשיג אותה בשום מקום אחר. במלכיה הם רואים כבר את בתיהם נבנים. ביתר הקיבוצים השכונות עדיין על הנייר. בשדה נחמיה ובצבעון שילמו כבר המשפחות דמי רצינות, אך התוכניות והאישורים תקועים עוד אצל הוועדות השונות. כל מהלכים במדינה שקשורים לשינוי ייעוד של קרקע הם הולכים קשה, בעייתיים מאוד. הוועדות הסטטוטוריות המקומיות ובעיקר המחוזיות ולפעמים ארציות הן מתכנסות מעט, הן מטפלות בהרבה נושאים, הן הולכות מאוד מאוד באופן איטי, דבר שגורם לכך שתוכנית שאתה מתחיל אותה בשנה מסוימת, אתה לוקח לך מספר שנים עד שאתה מסיים אותם. כי זה כרוך בהרבה החלטות, בהרבה שינויים, בהרבה מאוד תיקונים, וזה הולך מאוד לאט, ואותה בחורה, ואותה פקידה, שהיא מטפלת בנו, לדוגמה, בוועדה המחוזית, אומרת, אביו, אני לא מסוגלת, אתם הבאתם לנו מבט אחד המון חומר, המון קיבוצים, אני לא מסוגלת לתת לכם תשובות מהירות, זה לוקח זמן. ולכן אנחנו מרגישים תקיעות, מרגישים תחושה שהדברים לא מתקדמים. מימוש התוכניות הללו יחייב את הקיבוצים להכין את עצמם לקליטה של עשרות ואף מאות משפחות חדשות שישנו את פניו של היישוב. כפר הנשיא קרה דבר שונה. בכפר הנשיא עדיין לא הגיעו משתכנים. וכאשר התחיל, נכנסנו למהלך משמעותי של השינוי, של הבנייה, של הרחבה קהילתית, הם היו באותו זמן בתהליך של השינוי הפנימי, של העברתם לשכר דיפרנציאלי וכל מה שקשור בזה. פתאום התברר שיש שם שתי קבוצות מאוד חזקות, מאוד דומיננטיות, שלא מאפשרות לדינמיקה להתקדם, לא מאפשרות לכל התהליך להתקדם, היו נתקעו בצורה דרמטית. היינו חייבים לבצע תהליך גישור פנים קיבוצי, עדיין בלי קשר למתיישבים, פנים קיבוצי שיפשיר את היחסים בתוך המערכת הקיבוצית ויגרום לכך שאנשים יהיו מחוברים שוב ויחד ינהלו את השינוי שמתאים לרוב החברים שחיים בכפר הנשיא. רק הסכמה רחבה כפי שהושגה בכפר הנשיא בתהליך של גישור בין החברים שבעד ובין אלה שנגד תאפשר את קיומו של היישוב הישן חדש. כדי למנוע קנאה ופתיחת פערים בין שכונת הווילות לבין חברי הקיבוץ הדרים בדירות הקיבוץ הקומפקטיות, החלו בקיבוצים, בגיבוי ובתמיכה של המועצה, להניע את החלטה 751 המעבירה את הבעלות על הדירה לחבר. נדמה לי שהמסר המרכזי שעליו נבנה העניין הזה הוא לא מה שנאמר עד עכשיו, אלא הוא אותו היפוך מהסיטואציה של הקיבוץ עם המטפלת ועם חיים המזכיר שיודע שם, לחברה שנשענת על 300 ראשים עצמאיים, יוזמים, חושבים שאנחנו סומכים בהם, בוטחים בהם ומאמינים שאם כל אחד יעשה הכי טוב למען עצמו, זאת תהיה החברה הכי טובה. כבר 14 קיבוצים קיבלו את החלטה 751 והחלו בתכנון חלוקת הקיבוץ למגרשים. נקבע באספה היום הקובע להחלטה בו הופך את הדירה או ערכה בסיום כל ההליכים לנכס כלכלי של המשפחה. זהו תהליך הכרחי ביצירת אווירה והסכמה אצל חברי הקיבוץ שכבר מבינים שאין הרבה ברירה, אבל גם לא מוכנים לצאת פריירים מכל העניין. המושב שלי היה עד לפני 4 שנים פלוס מינוס עם 120 משפחות, היום עם 540 משפחות. ומיד נכנסנו לחשיבה בתוך המושב של מספר, גם של הוועד, גם של מתנדבים, גם של מבינים בכל מיני תחומים, אספנו והפכנו לצוות חשיבה, איך מביאים את החדשים, איך גורמים להם להיות כחלק בלתי נפרד מהיישוב הוותיק, והפוך. איך היישוב הוותיק קולט את החדשים והופכים למעשה ליחידה אחת. ואני שמח להגיד שבין המושבים אולי הבודדים בארץ שהצליח והצליח בגדול. ואכן, הצלחתם של האחרים נוטעת תקוות שכך גם יהיה אצלנו. השאלה, כיצד שומרים על המומנטום? האם התנופה שנוצרה בשנת 2002 תמשיך גם ב-2003? הלכנו חזק מאוד על נושא של ההתחדשות והשינויים בקיבוצים, מתוך מגמה ליצור תנופה שבעתיד נראה אחרת לחלוטין. זה לוקח הרבה זמן, הרבה מאמץ, הרבה שכנוע פנימי, הרבה מלחמות ומאבקים. הכוונה היא שינוי דמוגרפי מאוד מאוד בסיסי, וגם שינוי כיוון באשר לנושא.
לחיבור עם הדמוגרפיה. זאת אומרת, גם בכיוון של החזרת בנים, גם בכיוון של הרחבה קהילתית, ותוך כדי העניין הזה יצירת אמנה, שהוא למעשה שיח בין תושבים חדשים ותושבים ישנים, מתוך מגמה ליצור קהילות טובות יותר, מסודרות יותר, שמחות יותר, עשירות יותר בכל מובן, ועל זה השקענו המון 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 אנרגיה, המון התארגנות. זה ירוץ איתנו במשך 4-5 שנים רצופות. ולפני שנמשיך בתוכנית, מקבץ מאירועי השנה החולפת כפי שליקטנו. בבקשה. יחד עם השינויים שעוברים קיבוצי הגליל העליון בשנת 2002, נערכת המועצה האזורית לשינוי ארגוני. במרכז השינוי, הכשרת מלווים מוניציפליים שיעבדו עם כל קיבוץ וקיבוץ מול המועצה. אנחנו ליווינו את התהליך, והנה הכתבה. אנחנו ביומיים האלה, ובכלל בימים שעברו ובימים שעברו, נתמקד למעשה רק במטרה אחת בלבד. המטרה הזאת היא, יש בה הרבה תת מטרות ויעדים. המטרה היא בסופו של עניין לעשות מאמץ גדול מאוד ולקבוע את גורלנו, את גורל היישובים והתושבים שלנו באזור אצבע הגליל. לנו כעובדי המועצה האזורית גליל עליון יש לנו תפקיד שהוא שונה מהרשויות האחרות במדינת ישראל. אולי הוא לא שונה, אבל מכיוון ש האוכלוסייה שלנו היא הומוגנית והיא מייצגת את האוכלוסייה שאני תיארתי אותה קודם. יש לנו מחויבות שנפלה עלינו, שהוטלה עלינו, או שלקחנו אותה. לנסות ולהוביל מהלך שבו אנחנו מתלהבים ממנו ואחר כך מלהיבים אחרים ומביאים את האוכלוסיות שלנו ואת היישובים שלנו למקום אחר. כך החלה הכשרתם שמנהלי המחלקות במועצה האזורית, אשר בנוסף לתפקידם ישמשו גם כמלווים מוניציפליים ליישובים. ההכשרה שנמשכה יומיים הינה השלב הראשון במימוש התהליך למעורבות המועצה ביישובים. היומיים האלה הם חלק ממסלול הכשרה של המערכת, של כלל ממלאי התפקידים במועצה, של הרכזים המוניציפליים המיועדים לעבוד בקיבוצים שיהיו במסגרת הפיילוט. מדובר על כ-19 קיבוצים. כאשר היומיים האלה הם תחילתו של המסלול, ומתוכננים עוד 3 שאמורים לתת את השירות הטוב יותר, המעודכן יותר, המתאים יותר, המותאם יותר לצרכים של התושבים היום והתושבים בעתיד. במהלך ההכשרה עברו מנהלי המחלקות הרצאות בנושאים תקציביים, משפטיים וחברתיים, וכמו כן פעלו בצוותים לטיפול בדילמות אפשריות שיצוצו מהשטח. מאחר הקיבוץ הוא משהו מורכב והמועצה היא משהו מורכב, הפתרונות צריכים להיות תמיד מורכבים, והבעיות בדרך כלל הן גם מורכבות. וכאן יש איזשהו ניסיון להתמודד עם הבעיות האלה בצורה שהיא ממחישה את הבעיות לאנשים שמתעסקים איתם. כבר בתחילת הדרך עלו חששות כגון ערעור אפשרי של מעמדו של הממסד המקומי או פגיעה במעמדם של מנהלי המחלקות במועצה. לכן ביקשנו את דעתם של המעורבים, חששותיהם וציפיותיהם. אני מניחה שזה חשש שילווה אותנו בכל המהלך הזה. יש פה, צריכה להיות פה באמת האומנות של העבודה המשותפת, שבמקומות שהיא לא תתקיים, והיא באמת
תיכנס לפינות של מאבקי כוח, היא תפגע כמובן. אנחנו מקווים שזה לא יקרה. כולנו אנשים עצמאים, ואנחנו יכולים לפנות ולנסות לעזור לעצמנו בכל הדרכים האפשריות. ומה שיעזור זה כבר טוב. אין שום בעיה של ממסד ועקיפת ממסד. המהלך הזה צריך להוביל, לעשות לקיבוץ ולתושבים יותר טוב. אם המועצה והתושבים יסכילו לעזר אחד בשני, אני אוכל לעזור לשני הקצוות האלה, ללמוד אחד מהשני, ללמד אחד לשני, זה היה הדבר הטוב ביותר בתהליך הזה. ציפייה ראשונה היא קודם כל באמת שיתרחש איזשהו דיאלוג אמיתי בין היישוב למועצה, כמו שצריך להיות, שיגיע לכלל התושבים, לכלל האזרחים, שליזום, לחשוב, לפתח. אתה תופס אותנו בקטע של שיחה ראשונית, שיחת היכרות בינינו. אני מניח שדבר ראשון עובד הקשר האמיתי, קודם כל מבוסס על קשר בין בני אדם. ברגע שאנחנו נדע לבסס את הקשר בינינו, סניר הם אלה שיכוונו את הצרכים והרצונות שלהם, ואני אביא את דבר המועצה, וביחד נמצא את הסינתזה המתאימה. בשביל זה אנחנו פה. תפסתם אותנו בשיחת היכרות הראשונה. זה לא יועץ חיצוני, זה מישהו שמחובר, שגם אני יכולה להתייעץ לגבי דברים שאני רוצה לעשות, וגם אני יכולה להתייעץ לגבי דברים שאני לא מצליחה לעשות. אני שגריר של המועצה בקיבוץ, נקרא לזה, אני חושב שזה השם הכי מתאים, שגריר של המועצה בקיבוץ, וכמו שגריר של מדינה במדינה אחרת. אני בא לשרת את האינטרסים של המועצה, והאינטרס של המועצה הוא לקדם את הקיבוץ. מי היה חולם שמנהל מוזיאון חצר תל חי ימצא עצמו נועל את טרומפלדור בארון ומחלק את זמנו בין עבר לעתיד, או יותר נכון בין ניהול המוזיאון להתיישבות בגליל העליון, לבין חיזוק הקיבוצים והתחדשותם בשנות ה-2000. היישובים שלנו באזור הזה לא התקיימו מעצמם. התקיימו אם וכל עוד יהיו בהם אנשים שירצו מאוד, שירו אתגר להקים אותם ולחזק אותם ולבנות אותם. ונדמה לי שהסיטואציה הזאת שנמצאת ביום הקיבוצים מזכירה במידה מסוימת סיטואציות בעבר של תל חי. במהלך גיבוש תוכנית העבודה והקשר בין יישובי הפיילוט למועצה האזורית באמצעות המלווה המוניציפלי, עלה חשש טבעי באשר לעמדתם ולאן ייקחו את הדברים מזכירויות הקיבוצים והממסד הקיבוצי המהווה חלק חשוב בפרויקט. אנחנו במלכיה עוד לא סיכמנו את זה. אני אישית רואה את זה בחיוב, אבל אני לא אכחיש שבמלכיה, לפחות קולגות שלי, לא תמיד ראו את זה עין בעין כמוני. כאשר הניסיון בעיקר מדבר על שיתוף פעולה אמיתי עם המועצה, כאשר במלכיה בהרבה מאוד תחומים יש לנו אנשים טובים שכבר פשוט עברו את השלב הזה. רק 4 חודשים אנחנו מתכננים את הפגישה הזאת. אני השם שאתה אדם חשוב, מה? מהלך העיקרי בתוך העניין, ובו דרושה התמדה ואומץ, זה בעצם שקיפות. המועצה נפתחת בפני הקיבוצים, וגם תובעת מהקיבוצים להיפתח בפניה. ותובעת על זה שהם מבקשים תוכנית רב שנתית, ולא שרק מרכז הבניין ירוץ אל אגף תחזוקה במועצה, אגף תפעול במועצה ויראה מה הוא יכול, אלא תוכנית כוללת עם סדרי עדיפויות. שקיפות מחייבת אומץ, כי כשאתה שומר לעצמך הידע, אתה צובר כוח. ברגע שאתה חושף את זה, ויתרת על חלק מהכוח. אמנון לוין, המלווה המוניציפלי של קיבוץ מלכיה, הינו אחד מתוך כ9 מלווים ומלוות הפועלים ב9 קיבוצים שונים במשך כשנה, ומשלימים בימים אלה את הפיילוט לתוכנית שהצליחה, ולכן תוביל להוספתם של כ10 קיבוצים ומלווים כבר בתחילת שנת 2003. כשהתחלנו את הפרויקט, אמרנו שה9 הראשונים הם הפיילוט של העניין. ולאחר מכן אמרנו, אוקיי, גמרנו, נכנסו ה9 ואנחנו רוצים להתרחב. יש קיבוצים שהם ביקשו עוד בשלב הראשון רכז מוניציפלי, ומכיוון שהחלטנו רק על 9, הם לא קיבלו, ובשלב השני הם יקבלו. ואנחנו חושבים שזה פרויקט שהוא עושה טוב לקשר בין הקיבוצים והמועצה. לכן החלטנו להוסיף עוד 10. אז כמו שכבר אמרו חכמים לפנינו,
תדע מאיפה אתה בא בכדי להחליט לאן אתה הולך, חוזר בכל יום אמנון לוין לעבודתו במוזיאון חצר תל חי, וכמוהו גם רכזת הבריאות של המועצה, רכז הביטחון ועוד מנהלי מחלקות מהמועצה אשר נרתמו למשימת הליווי המוניציפלי בנוסף לתפקידם במועצה. עד כאן ההצלחות הן מעטות מאוד, רק התחלנו בכך, אנחנו לומדים את זה, אנחנו הולכים להכיל את העניין הזה לעוד 10 או 11 קיבוצים, סך הכל כ-22 קיבוצים יהיו כבר עם רפרנטים, מה שאתה קורא, או הצוות המועצתי שהולך עם הקיבוץ. זה לא בא במקום הממסד של הקיבוץ, זה לא איזה שגריר לעניינים טובים, אלא זה יצירת גוף שהדבר העיקרי בשבילו הוא טובת הקיבוץ. כיצד לסייע לקיבוץ לקבל הרבה יותר, להצליח יותר, אפילו ליצור תהליכים בתוך הקיבוץ, שאנחנו כל כך מתעסקים איתם היום, שהם תהליכים שבסופו של דבר יביאו לנו את מה שאנחנו, מה שאני קודם הגדרתי בדברים הקודמים. חשוב לציין שהתהליך עדיין בעיצומו, ואנחנו נמשיך ללוות אותו גם בשנה הזו. אבל לפני שנמשיך בתוכנית, בואו ונראה מקבץ אירועים נוסף מהשנה החולפת. בבקשה. בתחום הספורט ליווינו השנה את קבוצות הכדורסל של הגליל העליון בדאגה, משהו כאשר לא היה ברור מי מהקבוצות בכלל תעלה למגרש. בואו ונראה את הכתבה. אני לא נגד זה שיהיה גברים, אני נגד זה שאתה תגיד נשים לא. הם 50% באוכלוסייה הזאת. זה לא, אני אומר בצורה ברורה שהאהדה הגדולה היא לקבוצת הגברים ולא לקבוצת הנשים, ולכן היא צריכה להמשיך. רק לפני כ-3 חודשים עוד ניטש הוויכוח כיצד ולמי להעניק את כספי התמיכה מקיבוצי הגליל העליון. לקבוצת הנשים, לגברים. בסוף הוחלט לשתיהן, אבל תקציב מקוצץ. תוך זמן קצר התברר שהתמיכה שתועבר לקבוצת הנשים תספיק בקושי לחסות את חובות העבר של הקבוצה, ולכן לא הוקמה קבוצה חדשה. באותו הזמן עדיין שררה בקרב מנהלי קבוצת הגברים אופטימיות רבה. מהניסיון שיש לנו, אנחנו חושבים שנוכל לעמוד בזה. עם בחירת המאמן והרכב הקבוצה, יבינו כולם שאנחנו לא הולכים בשביל לשרוד שנה אחת, אלא בהחלט אנחנו מתכוננים לבסס עצמנו בליגה. הזמן חלף, גיוס הכספים לא עלה יפה, גם לא בעזרתו של השר מתן וילנאי. האוהדים הרבים של הקבוצה עקבו מרחוק אחר ההתפתחויות ועתיד גורלה. שלושה ימים לפני פתיחת הליגה, מודיעה הבקרה התקציבית שאינה מאשרת לקבוצת הגברים של הגליל העליון בכדורסל לפתוח את הליגה, ובמקום משחק כנגד היריבה הצפונית נהריה, מתקיים באולם עוד אימון, או משהו דומה לזה. הנהלת הגליל העליון פונה בשלב הזה לבית המשפט שמורה לאשר לקבוצה את הפעילות בליגה. הבקרה התקציבית מבקשת ערבות וביטחונות להתחייבויות הכספיות של הקבוצה. בצד כעס אמיתי, ישנה עדיין אופטימיות בהנהלה. ציפיות שהקהל פה יהיה מלא, ושיהנו מאיתנו, ושיאהבו את הקבוצה ויאהבו את הבחורים, כי גם אם לא ננצח את כל המשחקים, אבל עדיין האנשים פה ייפלו על המגרש עד הרגע האחרון. ואני חושב שיש לנו צביון של קבוצה טוב מאוד. הישראלים שלנו הם ישראלים שכיף לראות, אם זה ברק פלג, עידו קוז'יקר או אילן ברקוביץ', מרק בריסקר והצעירים שהבאנו לכאן. בעיקרון אנחנו צריכים לרוץ לטווח ארוך, אנחנו צריכים לקבל פה את התמיכה מהאזור, מהקהל, מספונסרים, כדי שהקבוצה הזאת תהיה קיימת וקיימת בזכות ובכיף ובכבוד. ואני מקווה שזה מה שנצליח להביא, זה הבשורה שנצליח להביא לגליל.
שאוהדיה השרופים ביותר של הקבוצה הגלילית לא זוכרים פתיחה מדהימה שכזו, של 6 ניצחונות רצופים מפתיחת הליגה. נכון לעכשיו, יש דבק בקבוצה והיא דוהרת קדימה. אמרתי לשחקנים, ספורט זה משהו קצר מאוד, אנחנו צריכים לשים להם. מכבי חיפה היו על האולימפוס של העולם, ניצחו את מנצ'סטר יונייטד, באו ביום שבת להפועל בית"ר ירושלים וקיבלו רביעייה, זאת אומרת, נתתי גם את הדוגמה הזאת לשחקנים. מה שאני רוצה להגיד זה שבאמת שבאתי לפה אסור לשכוח, באמת רצינו להקים משהו מההתחלה, אני חושב שכל מי שפה נרתם לעניין, בשבילי לראות את האולם הזה מלא, דוחף את הקבוצה ושחקנים שנופלים על הרצפה, זה כבר דבר חיובי, זה מה שאני אוהב ומאמין בכדורסל. ואני מקווה שהניצחונות ימשיכו ושהאווירה תימשך, ושנוכל להמשיך ולהציץ את האזור הזה, הכותרות החיוביות ולא השוליות. לקראת סוף שנת 2002 סופגת קבוצת הגברים של הגליל העליון סדרת הפסדים וגם מצבה הכלכלי הולך ומתערער. עתידה לוט בערפל. כתבתי, תפילת הדרך. תראה לי אחי איכן הדרך, איכן סופם של הרי החושך. עזור לי אחי, כי נפלה רוחי, ואני כעיוור מהלך ללא כוכב. חיל ורעדה עוברים בנפשי, גופי קפא מקור ואין מושיע. איכן אמצא אחי את האנשים הטובים, איתם לצעוד בדרך. אני את שירי אמנו שכה אהבנו שר בשמחה. גם קולך אני שומע כאילו לצידי אינך צועד. שוב, אחי, אני מאמין שזה אפשרי. הצבע חוזר אט אט ללחיי. ליבי אומר לי תקווה, כמה צדקת, אחי, ללכת, ללכת ולא לייצר. לצעוד ולשיר, עוברת מרגע לרגע, וגם האור באופק נראה בבירור. להתראות, אחי האהוב, אני צועד בדרך. עד כאן שנת 2002 בגליל העליון, ששנת 2003 תהיה טובה יותר לאזור. להתראות.